היי חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ים ומלואו, פרק 65. הפרק ישבתי לשחרח עם עירד יובל. עירד התגייס לשייטת בשנת 83 ושירת שם במגוון תפקידים, עד מפקד שלב מכין, מפקד בית ספר, קצין אגם, עד לשנת 98, כאשר בדרך בספטמבר 97 מתרחש מה שנקרא מבצע שירת הצפצפה או אסון השייטת, וגם את האירוע הזה הוא חווה דווקא בחופשת השחרור שלו, והוא סיפר את הסיפור, סיפור מרתק על הלילה הזה שעבר עליו והימים לאחריו, ואיך היחידה יצאה מהאירוע ומה לדעתו ארגונים שעוברים משבר, איך הם משתקמים ממנו. משם הוא המשיך לקריירה עסקית די מטורפת ומפוארת בחברות הקמעונאות הגדולות והמשמעותיות בארץ, ושטראוס, אוסם, דיפלומט, בדרך גם שליחות קצרה במרכאות של 10 שנים בדרום אפריקה, בהקמת מערכי מחירות ושיווק והפצה בתחום הריטל, באמת גדולים, תוך כדי צמיחה של המערכים האלה, הוא הצמיח את המערכים האלה ממערכים יחסית קטנים למערכים עצומים, אז הוא מספר גם על התובנות שהוא למד בדרך, ניהול בתרבויות שונות וסוגי ניהול. זהו, ואז באזור 2019 הוא עזב את העשייה העסקית, בסיבות אישיות הוא מפרט אותם בפרק, ו... הקים, התגלגל לעוד שני סטארט-אפים, ומאז ינואר 2023 בעצם הוא עוסק בעשייה שהיא עשייה חברתית, אזרחית, ציבורית, אפשר לקרוא, לא יודע אם ציבורית, אבל אזרחית וחברתית, דרך בעצם הגוף שנקרא החמל האזרחי, שכמובן בו הוא גם לקח תפקיד ניהול מאוד מאוד משמעותי שהוא מספר עליו בהמשך. הם עושים דברים כל כך עוצמתיים ומרגשים שזה פשוט כאילו... אתה תופס את הראש ואתה לא מבין איך חבורה של אנשים מסוגלת לעשות כל כך הרבה וכל כך טוב, וגם קצת זה מעלה תהיות על הוואקום והחור שהשאירה המדינה ולמה המדינה לא מטפלת בדברים האלה, אבל כמו שירד אמר בפרק, אנחנו צריכים להתמקד בחיובי ובמה שאנחנו כן יכולים לעשות ולא להתלונן על מה שלא, ואני חושב שמסר סופר חשוב. דיברנו גם על ההפיכה המשפטית, הרפורמה המשפטית, איך שלא תרצו לקרוא לזה, וגם על על המקום של החמל האזרחי והאחים לנשק בתוך כל הדבר הזה. כמובן דיברנו על 6 באוקטובר, 7 באוקטובר, איפה אנחנו נמצאים לפני, אחרי, לאן אנחנו הולכים מפה, ואיך לדעתו החברה הישראלית ומדינת ישראל תתעצב ב5 או 10 השנים הקרובות, ומה האתגרים שעומדים בפנינו כמדינה, כחברה, כישראלים. וזהו, זה היה ממש ממש מעניין, מעורר השראה, המון המון מחשבות על התנדבות, על עשייה, איך אני עושה יותר, איך אני תורם יותר, וגם על זה, גם על זה לירד היה את האינפוטים שלו. זהו, אני ממש מודה על ההזדמנות, מוכיר תודה על ההזדמנות, וזה כיף גדול. אם יש לכם רעיונות למרואיינים, יש לכם רעיונות לפרקים, יש לכם רעיונות בכלל, שיתופי פעולה, דברו איתי, אני ממש ממש אשמח לשמוע. אם אתם רוצים להתנדב בפעילויות של החמל האזרחי או גופים דומים, אז אני משאיר פה לינקים בתיאור של הפרק שאפשר ליצור איתם קשר. אם מישהו צריך את הטלפון של עירד, יכול כמובן לדבר איתי ואני אעביר לו. זהו, כרגיל, אם קיבלתם ערך, אני מזמין אתכם להפיץ ולשתף את הפודקאסט באמת, ואם אתם רואים את זה ביוטיוב, אתם יכולים ללחוץ פה למטה על סאבסקרייב, להירשם לערוץ, לקבל התראה כשהתכנים יוצאים, לקבל ראשונים. וזהו, שתפו אותנו, תפיצו אותנו בכל פלטפורמה, זה עוזר לנו לצמוח, אני כל פעם אגיד את זה מחדש, אבל אנחנו גדלים, תבינו, הדבר הזה גדל וגדל וגדל, ואנחנו מגיעים לעוד ועוד ועוד אנשים, ומבחינתי, זה מה שאני רוצה לעשות, וזה מה שאני אוהב לעשות, וזה מה שכיף לי, לתת לכם ערך, לתת לכם תוכן, ולשמוע אחר כך את הפידבקים המדהימים, אז אל תתביישו גם לתת פידבקים, ואפשר גם לקסח, אם צריך, אל תתביישו לקסח, אם משהו היה לא טוב, אם משהו היה לא במקום, אם הסאונד היה דפוק, אני יודע שיש בעיות, אז אני משתדל למנוע אותם כמה שיותר. זהו, ים ומלואו, פרק 65, עירד יובל, תהנו, מתחילים. יאללה. עירד יובל, בוקר טוב. בוקר אור. מה שלומך? הכל יחסי, ברמה האישית בסדר גמור, ברמה של המדינה יהיה בסדר גמור. יהיה בסדר, כן. אתה גם מהאנשים שלא לא רק אומר, אתה גם דואג לזה. תכף נדבר על העשייה. אני אתן שנייה את הפתיחה שלי.
דבר ראשון, אני מתרגש, ואני ממש ממש שמח שאתה פה. אתה מתרגש, או שאתה כבר לא מתרגש בגילך? אני בוודאי מתרגש. יופי. אז כאילו, אתה יודע, תוך כדי הפודקאסט והמחקרים שאני עושה כזה על אנשים וזה, אז צצים כל מיני שמות של אנשים טובים כזה באמצע הדרך, והשם שלך כמובן עלה. ואז כזה התחלתי כזה לבדוק עליך, לחקור ולראות קצת על העשייה. ואז אמרתי, אוקיי, יש... עשית מלא מלא דברים במהלך השנים, ואמרתי, על מה נדבר כאילו, כי יש לך גם עשייה מאוד מאוד משמעותית במגזר העסקי, שתכף אנחנו ניגע בה, וגם עכשיו במסגרת החמל האזרחי, וכל ה, גם המחאה, וגם כמובן מהשביעי לאוקטובר. ואמרתי כזה, יאללה, ובוא נדבר כאילו על עסקים וזה ופה ושם, ואז כאילו נתקלתי בכתבה על, על גן ילדים שהקמתם לילדים עם צרכים מיוחדים, 40 ילדים עם צרכים מיוחדים, ואמרתי, כאילו דבר ראשון זה שבר לי את הלב וחימם לי את הלב ופיצץ לי את המוח, אז אני רוצה שנתחיל דווקא משם. אחלה. אז אחד, תודה על ההזדמנות. קצת לחבר את הקונטקסט, לאיך הגענו בכלל לבנות בית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים. אז אני השביעי באוקטובר תפס אותי כמו כולם, אני חושב... באלם, אין דרך אחרת, אלם, כעס, תסכול. כמובן שהנטייה הראשונה הייתה לרוץ ולנסות להתגייס, אבל זה... איך אומרים, מי שענה לי לטלפון ואמר, אם נצטרך, נגיע אליכם, כשנגיע אליכם, זה כבר אומר שהמצב לא ממש טוב. ודי ברור שאתה... מיד מחפש את האלטרנטיבה, כי ברור לך שבתקופה הזו, אם לא תהיה בעשייה, זה יהיה נורא. כן, מבחינה כאילו מנטלית, נפשית, מנטלית, כאילו אתה לא... גם המנטלית, גם הכעס על עצמך, נקיפות המצפון, אז אתה מיד מתחיל לחפש את דרכך, אז הייתי... הצטרפתי לצוות קודם כל בשייטת שמטפל בפצועים, וסעדתי בשבוע הראשון חייל של השייטת שנפצע במפלסים. הייתי בבית קמה יום אחד, ובשבת ב-14 נסעתי עוד פעם לבית קמה, והתקשר אליי יוני לויצקי, ואמר לי, תקשיב, צריך מישהו שיקים חמל של החמל האזרחי בים המלח. אמרתי לו, מאוד נראה לי, תן לי רק... לראות שהכוחות בבית מאחורה, התקשרתי, אמרו לי קדימה, וב-15 באמת ירדתי לים המלח. אני אשאיר את שאר ההתארגנות בטח לאחרי, אספר את הסיפור. אחרי 3 שבועות שהיינו, נוצר לנו קשר מצוין עם, עם עיריית שדרות. זה התחיל בזה שקיבלנו מהם וממשרד החינוך הסמכה לפתוח גני ילדים לידה עד 6. כן. כשהם ראו שאנחנו מתחילים לעשות את זה, אני חושב זה היה יום שלישי, ה-30 באוקטובר, אולי אני טועה ביום, יומיים, פנה אליי ראש אגף החינוך של שדרות, אמר לי, תקשיב, יש לי בעיה מאוד קשה, מתסכלת, יש לי ילדים עם צרכים מיוחדים, הם מופנים כרגע למוסדות החינוך הרגילים, אי אפשר, הם לא מגיעים לשום שלווה, ההורים שלהם בממש הידרדרות שאי אפשר להסביר, צריך למצוא איפה עושים בית ספר. כן. ואתה כאילו, אין לך איזה ניסיון בהקמת בתי ספר, גנים, בחינוך? אם היית שואל אותי מה הייתי חושב לעשות, אם לא הייתי עושה את הדרך שלי, אז יכול להיות שהייתי מגיע לחינוך, אבל בוודאי לא התעסקתי... כן, בהקמת מסגרות חינוך. במסגרות חינוך. זהו, ופונה אלינו ראש אגף החינוך של שדרות, קוראים לו גיל חדש, אומר לנו, אני חייב שתפתחו, זה יום שלישי, יום שלישי אחרי הצהריים המאוחרות. אני בים המלח פגשתי איזה איש עסקים מקומי שעזר לנו בים המלח, ולא יש מין מבנה שנקרא החוף הבינלאומי בים המלח. זה מבנה היסטורי שהיה בנוי לאוכלוסייה החרדית, מין מבנה כזה שמופרד, עזרת גברים, עזרת נשים. הוא קנה אותו איזה 3 שנים לפני זה, והפך אותו למקום שמתאים רק לתיירים. זהו, והוא אומר לי, תקשיב, אני לא יודע אם הוא מתאים, לא מתאים. אני אומר לו, יוני, בוא נלך נראה, אנחנו מסתכלים, אני מגיע לשם.
קומת כניסה, חנות קוסמטיקה, חנות בגדים, קומת ביניים, ספא. כאילו זה היה קיים. כן, כן. קומה קיים, חנות קוסמטיקה מלאה מוצרים, חנות בגדים, קומת ביניים, ספא מתפקד עם ג'קוזי וחדרי ספא, וקומה תחתונה מסעדה, מאובזרת לגמרי. וואו. אבל מסעדה כזו של קבוצות עם מקום להגשה, ויוני אומר לי, אם תצליחו, קחו. וואלה. אני במסגרת הבניית גנים שעשינו לפני זה, הייתי מחובר לאיזה שני חבר'ה מבצלל, אחד פרופסור שמתמחה באזורים מוכי אסון, וואלה. ועוד איזה מרצה בכיר שמתמחה בחללי למידה, יום שלישי אחרי הצהריים, אני מתקשר אליהם, אומר להם, תקשיבו, יש משימה, יש פה איזה מבנה, מנסים להפוך אותו לבית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים. בגן, או שבית ספר זה היה. זה ממש בית ספר, זה קופי פייסט לבית ספר. וואו. בית ספר שנקרא בסדרות הדר, בית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים, ומבקשים מאיתנו להקים. אז השני חבר'ה מבצלל שואלים אותי מה צריך, אני אומר להם, תבואו מחר ב9 לנקודה. וזהו, אני קובע עם גיל חדש, עם סגן ראש עיריית סדרות אלעד קלימי, מנהלת הבית ספר, שזה חשוב מאוד כי קוראים לה מיטל גואטה, אישה חרדית, ועם נציג משרד החינוך, ומי שאחראי במשרד החינוך במחוז דרום על התשתיות, ביחד עם יוני ועוד בחור אצלי שהולך לקחת את הפרויקט הזה, אנחנו ביום רביעי בבוקר, 9 בבוקר, אנחנו נפגשים שם. יוני פותח את הדלת, כל החבר'ה ממשרד החינוך וזה מסתכלים, אומרים חבל על הזמן, נכנסים החבר'ה מבצלל, עושים רבע שעה סיור, יוצאים החוצה, אומרים, אנחנו יכולים. כן. טוב. אנחנו מסתכלים אחד על השני, יוני אומר לבחור ממשרד החינוך שאחראי על התשתיות, בוא נעשה איזה זיכרון דברים, כי אתם הולכים לקחת לי את המבנה. בירוקרטיה מאוד קצרה, אני חייב להגיד, הם מתיישבים, מסכמים על השכר דירה, מסכמים על אחראויות, חותמים שם, ואנחנו מסכמים כל השביעייה שנמצאת שם, אנחנו מסכמים שאנחנו יוצאים לדרך, וגיל אומר לנו, אין בעיה, אני... רק ביום שני, אני כבר אומר לכם, אני ב8:30 פותח את הבית ספר. יאללה. עשו מה שאתם רוצים. אנחנו מסתכלים אחד על השני, אומרים לי, החבר'ה מבצלל, אין בעיה, 18:00 הם קובעים זום על התוכנית. הם באמת מגיעים ב18:00, אנחנו מכנסים דרך זום את כל החבר'ה, מסתכלים על התוכנית, והחבר'ה אומרים, יאללה, קדימה, הסתער. יום חמישי בבוקר, החבר'ה מבצלל שולחים לנו מה שנקרא bill of material של כל מה שהם צריכים. אנחנו עושים, מתחילים לעשות את הקניות, וזה מדהים, הם משתמשים בקרטונים מיוחדים שיש בהם בידוד, שמייצרים רק בקיבוץ בגעתון. וואלה. כן, מצחיק, כי דיברנו על ארנון רוזמרין. כן. וארנון מתקשר איתי כל הזמן, והוא אומר לי, אם יש לך בעיות עם הקיבוצים, תדבר איתי. אנחנו מגיעים לאיזה 9 בלילה ביום חמישי, כל הציוד נקנה, עכשיו צריך להוציא מסעית שתביא אותה. כן. אנחנו מתחילים לארגן, ואז מסתבר לנו שקיבוץ הגעתון אומרים לנו, סגור מחר, אני מדבר עם ארנון, וארנון מצליח לפתוח בבוקר, ב6:30 בבוקר, את ה... את המחסן בגעתון, מעמיסים, מסעית של מישהו, של איש יקר שגם מגיע דרך אגב השייטת, והוא עושה ממש קו, הוא מתחיל בגעתון, עובר אחרי זה בנתניה, בתל אביב, בבאר שבע, וביום שישי בערך ב2 הוא מגיע לים המלח עם עמוס בכל מה שצריך לגן, בכל מה שצריך. לבית ספר. נכון. זהו, אוספים חבר'ה של פיקוד העורף, ופורקים את המסעית, שמים את המסעית, יום שישי, 14:00, אתה אומר, רגע, מה עושים? אז החבר'ה מבצלל אומרים, תקשיבו, לנו אין בעיה, אנחנו יכולים להגיע מחר ב6:30 בבוקר, עם 12 סטודנטים. כן. אני אומר, שבת, מה זה? אנחנו מרימים טלפון לגיל חדש, שהוא ראש אגף החינוך, ולמנהלת של הבית ספר, והם מתייעצים עם סגן ראש העיר, ואומר להם, מה זאת אומרת? זה פיקוח נפש. בטח.
פיקוח נפש, יום שבת, 6:30 בבוקר, מגיעים הפרופסור והמרצה הבכיר הזה מבצלל, עם 12 סטודנטים, מתחילים לבנות. אני כל הזמן בקשר, בא לראות, רואה מה זה, דואג שהם יוכלו. אתה בשלב הזה בתפקידך בחמל האזרחי, אתה... אני בחמל אחראי על כל פעילות החמל בים המלח. בים המלח. יש לי כבר שם בערך 15 מתנדבים, יש לי כבר מחסן לוגיסטי קדמי, אני בתהליך הקמה של הגני ילדים לידה עד 6, ולמעשה בכל מלון יש לי נציג של החמל שיושב כל היום, מנהל דיאלוגים, מבין פערים. צרכים, פערים. ממש מתחילים לנוע בשטח, זה עוד שלב שהתקופה של השישה חודשים האחרונים הרי עבורנו כמעט 5 שנים, כאילו מבחינת היכולת של... או 5 שנים או יום, אתה יודע, זה כל אחד זה מסתכל. אבל בארבעה שבועות הראשונים עוד הייתה אופטימיות. הייתה אופטימיות שהכל יהיה יותר אגרסיבי. כולם היו עם אדרנלין גם, כן. כן, וקורה איזה תהליך של הפנמה, שזה לא, זה לא שבועיים הפוגה, זה הולך להיות משהו יותר ארוך, ואז זה מצטרפת לזה ההיסטריה של האנשים, הצרכים משתנים. כן. היינו צריכים, הבאנו לשם 150 מכונות כביסה ומייבשים, כי אנשים היו צריכים, זה אומר 3 שבועות ראשונים, אין בעיה, אחרי זה אתה צריך לדאוג שזה יקרה. עכשיו, יש דברים קטנים בחיים שאתה אף פעם לא חושב עליהם, אבל עכשיו שאתה אומר אותם, אתה פתאום קופץ לך, כביסה וריח של כביסה זה אחד הדברים הכי ביתיים שיש. נכון. אבל אתה לא מבין את זה בהתחלה, ועבורם זה הדבר הראשון עם ריח של בית, כן. משהו של בית, והם מחפשים בעצמם, ואז הם מחפשים, ואז מסתבר שאין מיתלים, צריך להביא מיתלים, אתה פתאום, אתה כל אתה היום... אתה צריך לבנות לאנשים בול, חיים, במה, כאילו, ממש. בידי. אז רגע, אני רוצה לתת פה שאלה, ואז טיפה נחזור אחורה ליחידה, וזה... לא אני... סיימנו את הבית ספר. אוקיי, אז בוא נסיים את הבית ספר, יאללה, סיים את הבית ספר. זהו, אז באמת אנחנו מקבלים אישור לבנות אותו, להקים אותו בשבת. Mm-hmm. החבר'ה מבצלל, באמת, שפו, מדהימים, עובדים יום ולילה. זהו, ביום ראשון, בערך ב8:00 בערב, הם מתקשרים אליי, אומרים לי, אנחנו מוכנים. מסדר מוכן, תבוא לבדוק. אתה אומר, זה אני מגיע אליהם, אני מסתכל, אני אומר להם, מה זה מוכן, כאילו? הם אומר, הכל מלא בפסולת של הבנייה וזה, הם אומרים לי, זה אנחנו לא מפנים. למזלי, יש במקום שומר בדואי. אני מסתכל עליו, מסתכל עליי, אני אומר לו, תגיד מה עושים? הוא אומר לי, עזוב, אל תדאג. שעה אני מוריד לפה 5 חבר'ה, אחרי שעה באמת מגיעים 5 חבר'ה מהחברה הבדואית, זהו, מתלבשים, בשעה 12 הוא מתקשר אליי, אומר לי, תקשיב, הבית ספר מוכן, אני בא הכל נקי, ואני עוד מנהל שיח, החבר'ה מהחברה הבדואית הבינו בשביל מה זה, הם מתווכחים איתך, הם לא רוצים כסף, כן רוצים כסף. איזה חמודים. מאוד, הכל באמת תחושה של ביחד, אוקיי? ומלוכד, וכולם מסתכלים על המטרה יותר גדולה, זהו, וביום שני ב8:30 בבוקר, מגיע האוטובוס הראשון של ילדים עם צרכים מיוחדים, ואתה... מסתכל, אז אחד אתה מבין, כשההורים נכנסים, אתה פתאום מבין רגע שמתחיל איזה תהליך של רגיעה, ואתה רואה הורים לילדים עם צרכים מיוחדים, אחרי חצי שעה, שעה, עוזבים את המקום, ואתה מבין שיצרת באמת סוג של אקוסיסטם עבורם, זה במקום מבודד, עם הכל, בשלב השני אנחנו מחברים את אתגרים שמתמחים... כבעבודה. ועודתי לילדים עם צרכים מיוחדים, אז הכל כאילו ממש. בית ספר עד הרמה שבסוף ההורים אומרים שהם מאוד חוששים לחזור, כי הם לא יודעים אם הרמה תהיה אותה רמה. וואו. בסוף זה ממש על חוף הים, יש לילדים חצר כזו, הם יוצאים, הם משחקים. גאווה בשלב הזה? כאילו, שאתה כל כך בטירוף של העשייה שאתה לא מצליח. תראה, הרבה גאווה יאמר לזכות... גם עיריית סדרות,
אנחנו ידענו לפעול בצניעות, והם ידעו מאוד מאוד להוקיר ולהעביר את הקרדיטים, גם ברמה שאפילו בין אם זה מנכ״ל משרד החינוך, או השר שהיה אחרי זה, בלי להתייחס רגע, בלי להתייחס להכל, זה ש... ראש העיר סדרות קורא ואומר לשר החינוך, אתה רואה, זה בזכות החבר'ה האלה. כן. זה בוודאי מעניק גאווה עם סוג של תסכול, אולי כעס. כן. אבל מצד שני, אני אומר, מנהל מחוז דרום של משרד החינוך, ידע להגיד, חבר'ה, מי שיודע לעזר בחברה אזרחית, שיקח כל עזרה שיש. כן. וזה... אני חושב מאוד, כן מאוד מאוד, כן, אבל הרבה גאווה. כן, שמע, הדבר, עכשיו שאתה, שסיפרת את כל הסיפור הזה, אני קולט כאילו כמה הוא באמת הרבה יותר מיוחד ממה שחשבתי, כי הוא בעצם איזושהי אינקפסולציה של כל החברה הישראלית, אמרת פה, גננת חרדית, מפונים מסדרות, ילדים עם צרכים מיוחדים, בדואי, חמל האזרחי כביכול, קרא לזה קפלניסטים או שמאל, או לא יודע, תכף תתקן אותי, התנועה הקיבוצית, כאילו הכל באיזה סיפור אחד מטורף, וזה... גם מזקק את ה... אני חושב את הטוב. מדהים. את ההזדמנות. את זה שהמדינה, כשהיא בלחץ, יודעת שאפשר... לעשות אוטסורס, כאילו... לא רק אוטסורס, יודעת לשים את הבירוקרטיה באיזה סד מאוד ברור, ולהגיד, חבר'ה, תעשו, אני אתמוך. עכשיו, יודע, היה שם קצין הבטיחות והקבט של משרד החינוך, היו שם ואישרו את המתקן, כן. אף אחד לא יגל פינות, לא לקחו סיכון, הורדנו כל דבר שהיה יכול להיות מסוכן לילדים, טופל, וזה אני אומר, הכל נעשה וחתום על ידי הרגולציה. כן. העיגולי פינות היו באמת על בירוקרטיה שלוקח לאשר חוזים, כן, חודשיים. כן, התקשרויות וכן. שהכסף, אגב, יש המון טרנזקציות, בסוף לבנות כזה בית ספר עולה 300-400 אלף שקל. שמישהו מתחייב, אני אשלם, ואתה משלם ומחזירים לך. היה המון דברים טובים. אני חושב שאז גם כולם היו מכוונים לעשיית הטוב. כן. אוקיי, ולנסות באמת להשאיר את ה... את השישי לאוקטובר. את השישי ואת השביעי מאחורינו. זה שני כן. דברים מאוד מורכבים כן. להשאיר. מדהים, אז תכף נחזור שוב לעשייה שלך, בואו ניתן לאנשים קצת קונטקסט, מאיפה אתה, איפה שירת את ה... כי הפודקאסט הזה, אם שמת לב לאחרונה, אני פותחתי אותו קצת למטכ"ל, שלדג, 669, כדי קצת לא להישאר בתוך התלית ובתוך התחת של עצמנו, ויש שם גם אנשים מעניינים וחזקים. אז כאילו, איזה מחזור ביחידה, איזה תפקידים עשית ביחידה, ומשם נתגלגל. אני גדלתי בהרצליה, מסלול, אני חושב, רגיל לשנותיי, תיכון הרצליה הפכה אז ממושבה לעיר. כן. זהו, תיכון, תנועות נוער, כשהגיע הגיוס, קשה לי לזכור כאילו ולהגיד, תשמעו, זה היה החלום שלי. מדברים על 83 כזה התגייסת? אוגוסט 80, התגייסתי באוגוסט 83, בקונטקסט זה שנה אחרי מלחמת לבנון. הראשונה, למי ש... נכון, הראשונה. צהל עוד יושב חזק בלבנון, מצד שני, האווירה מאוד מורכבת, בכיכר מלכי ישראל, כל יום שבת הפגנות נגד מלחמת לבנון. מוכר לי מאיפשהו. בגש, שלט כזה ענק של כמה חללים יש בלבנון. מאוד, סיטואציה מאוד מורכבת למי שצעיר, אולי הפעם הראשונה שאתה מבין מה זה דמוקרטיה. כן. זהו, התגייסתי ב-83, אנחנו אחרי מלחמת לבנון הראשונה, הקימו עוד חטיבת חיר, את גבעתי. וואלה. כן, כדי לחזק אותם, העבירו את הטירונות של השייטת לגבעתי, זה היה פעם ראשונה שעשינו בגבעתי. וואלה. רגע, איך נמשכת לשייטת בכלל? מה חזק, היית אהבת את הים? מאוד אהבתי ים. כן. מאוד אהבתי ים. אתה יודע, אני איש יותר, הייתי גם חלק מהזמן בצופי ים, וזה אוקיי. כאילו, אני מניח כמו כולנו, שמחוברים לים, אבל חושבים שהשייטת זה ההמשך שלו גלישה, או מתקות, או הפלגה בסנוניות, או מה שזה לא יהיה. כן, וזה מאוד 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 משך אותי.
אני מניח עם סיפורים, טרום שלג גם לשייטת היה תקופת זוהר כזו של המון מערבים, וזה כן. אז אתה מחפש את, ה, את, ה, את, ה, את העניין. עניין אותי שירות קרבי, לא יכול להגיד לך שהייתי ממוקד רק לשייטת, אבל שקיבלתי זימון לגיבוש. מדהים. הרגשתי מצוין ועברתי את הגיבוש. זהו, טירונות בגבעתי חצי שנה, אחר כך 3 חודשים קורס מקים, אז הבית ספר למקים עוד היה בקרמיאל, למרות שהיינו בדרום, יצא לנו גם איזה 4 שבועות להיות קצת בלבנון. זהו, מכין, בסיסי, סוף בסיסי יש לי תאונת צלילה. הלאה. מה? כאילו... הרלת חמצן. תאונת צלילה ואני יורד מחזור, אז עשיתי למעשה, סיימתי את הבסיסי עם אוגוסט 83, ואז חיכיתי חצי שנה לפברואר 84, ואיתם סיימתי את הקורס, מה היה? מרץ, אפריל 85 אני חושב. כן. משהו כזה. זהו. התפקיד הראשון שלי הוא מפקד קורס מכין. זהו, 87. אתה בעצם ממשיך בתפקידי פיקוד ביחידה עד משהו כמו 97, נכון? כן, אני ממשיך אחרי זה בתפקידי פיקוד. מפקד צוות, מפקד בית 10, מדר, קצין אגם, מפלג אגם, מפלג הדרכה, עד ינואר 98. כן. ולמעשה בקונטקסט של הרצף של הזמנים, אני מסיים את תפקידי כמפלג הדרכה, מתחלף עם ארז נבו, שבועיים לפני אסון השייטת. כן. ואז עוד נשאר ביחידה בזמן האסון? אני ביחידה, אני כבר, אני בעיקרון בחופשת שחרור, כן. אבל אני כן, בתקופה הזו... תספר לי קצת על התקופה, כאילו, כי זו תקופה שאתה יודע, אני איכשהו בכל פרק שאני מקליט, אפילו אם זה אנשים כאילו לא מהמחזורים, נגיד אפילו אני, שאני התגייסתי ב-2006, האירוע הזה השפיע עלינו גם, אתה יודע, השינוי לצוותים והלקחים וזה, איך הייתה האווירה כאילו, היחידה הייתה מרוסקת, האנשים, מה, תספר קצת. אתה יודע, אתה מקבל טלפון, זה היה הרי ביום חמישי בלילה. רביעי לספטמבר 97. אתה מקבל, אני גרתי בקדימה, בשכונה שגרו איזה 10 חבר'ה מהשייטת. כולם כמעט יותר מבוגרים ממני. מה, היה שם איזה שיקוני קצינים כזה או משהו? לא, זה מישהו מהשייטת שעשה שם איזה עסקה על כמה זה, והציע לכמה חבר'ה להצטרף והצטרפו. והשכן שגר ממולי, קוראים לו זוהר קרן, הוא דופק לי בדלת, אני חושב ב-4:30 בבוקר. וואלה. ואומר לי, תשמע, קרה משהו עכשיו, אז אתה שומע, כי שומעים את המסוקים כבר הרי. כן. שומעים תנועה נוראית של מסוקים, ואני מתקשר, יש באמת הודעה, ואני נכנס לאוטו, למרות שהייתי בחופשת שחרור, ואני נוסע... ליחידה. כאילו, נוסע לאטלית, כן. נורא, כאילו, אחד אתה, אף אחד אז עוד לא מדבר רשמית, כי... כן. אבל אתה מבין שיש משהו מורכב. וזה חבר'ה שהיו חניכים תחתיך אומר, בעצם כמפלג, רוב, נכון? רוב החבר'ה הצעירים היו חניכים שלי. כן. כאילו, אתה יודע... כשאתה מכיר, כשאתה מפלג הדרכה, אתה מכיר בטח את החניכים במתקדם. ברור. בהמון רבדים. יודע בדיוק את החולשות שלהם, יודע איך הם התנהלו בסדרת שווי, שזה משהו שמעטים זוכים לראות. מכיר את ההורים שלהם, כי היה טקס סיום, אז אתה, זה משהו... משהו שונה בתכלית, ואתה מגיע בבוקר וכאילו יש,
מעל הבסיס עננה, אין דרך אחרת, סוג של אלם, אלם מוחלט, אנחנו מגיעים גם איזה שעה וחצי אחרי שאני מגיע, אז גם אז הארונים חוזרים, וגליקמן עולה, ואתה מתחיל להרגיש. גליקמן המשט בזמנו, מי שלא יודע, מפקד השייטת. נכון. ואז מתחילה איזו התארגנות, כל המבינים שיש פה תהליך מאוד מהיר שצריך לעשות, ועוד יהיו היום לוויות, אז עושים איזה מין מפגש קטן ומחלקים אחראויות. אני לא זוכר אפילו, אבל אני חושב שארבע הלוויות או חמש הלוויות עוד היו ביום שישי, של קוראקין. אתה היית, סתם מעניין אותי, היית כשהם עלו מהמזח, כאילו? היית שם או היית... הייתי כשעלו מהמזח. וואו. מאוד מבולבלים, צריך לזכור שמי שהיה בים לא יודע באמת מה קרה ביבשה. נכון, כי בעצם כל מי שהיה ביבשה פונה במסוק. כן. הם באיזשהו שלב הבינו והתחילו לחזור, השאירו שם סטילים. כן. בלבול נוראי, אף אחד לא מבין עד הסוף מה קרה, מתחילים הממדים להתבהר. וזהו, אתה יודע, עושים סדר כזה, ואני חושב ב-12 או ב-1 נקבעת ההלוויה של קוראקין, ואני שולחים אותי לתל השומר, לאחת החוויות הכי חזקות שהיו לי אי פעם, לעשות שם זיהוי של מי שאפשר לזהות. וואו. עוד מישהו היה איתך או שאתה? אתה היחיד שנשלחת מהיחידה? לא, לא. נשלחו אחר כך עוד אנשים, אבל היה שני שלבים. היה שלב שהיה צריך לעשות מהר מאוד, שהוא עושה את זה כאן בוטה, אבל אנשים שהיו יותר שלמים רצו עליהם מהר מאוד, והשאר הם גם אלה, לדעתי, לא שאני זוכר עד הסוף, אבל לדעתי הם אלה שנקברו גם ביום ראשון ושני. כן. זהו, והיה צריך ללכת לעשות זיהוי. כשאמרת לזה כן, אתה בכלל קלטת לקראת איזה חוויה אתה הולך, או... אני חושב שזה איזה רצף שמחובר אצל כולנו, שאתה לא שואל שאלות על המשימות, קיבלת משימה, אתה עושה, לא תמיד מבין עד הסוף את ההשלכות, אבל אתה אומר לעצמך, אז בוא, כאילו אני אתמודד, מה זאת אומרת, יש דברים... החיים הם יחסיים בסוף. כן. אתה יודע, אני לא הרגשתי אפילו כבוד בזה שראיתי את קוראקין אחרון. אוקיי. כן, אבל חוויה מצד אחד מאוד מכבדת, כאילו הערכה וזה ש... ומצד שני, כן, מטען שאתה... מטען שאתה הולך איתו. בטח. איך אתה חושב שהיחידה אחר כך השתקמה מהאירוע הזה? מה... בסוף שאתה מסתכל לאורך זמן, אז השייטת השתפרה, אני חושב, בסדרי גודל. אתה יודע, לכולנו, אני מניח, יש ביקורת, ותמיד אנחנו חושבים שאפשר יותר ויותר טוב. אתה מסתכל אפילו על המעמד, של איפה היא נמצאת היום. אני חושב שהכל קשור לתהליכי למידה, התחקיר, אני מסכים גם שלפעמים התחקירים לא היו תמיד 100% פתוחים. כן. אבל אני חושב שהייתה למידה מאוד מאוד משמעותית, וכשאתה מסתכל היום אפילו על התקופה האחרונה, כן. אתה מבין שהרבה מאיפה שהשייטת נמצאת, קשורה לאירוע בעצם אז, שהוא אירוע מכונן, כן. שלא קורה להמון יחידות. כן, אנשים מסתכלים בכלל. עליהם עד השביעי, אתה יודע, עד השביעי באוקטובר זה... היינו בסט של יחסיות שונה קצת. ברור. אבל אסון כזה, שאנחנו יודעים כמה לוחמים יש באמת בשייטת, אתה מסתכל ואומר, תקשיבו,
10 לוחמים פלוס רופא מהשייטת נהרגו, ואף אחד לא מבין, לא נתווכח אם זה 5% או 10% מכוח הלוחמים, זה משמעותי, וזה חותך, זה חותך גם ביכולות, אבל חותך בלב. כן. מי שלא יודע מה זה מדס יום א' ולא מבין שמזהים אחד על השני. חיים, יודע, כן. נכון, ולא יודע מה זה להתכונן לאימון בשכחות, ולא יודע מה זה הקור בלילה. כן. ואת החברות הזו שנוצרת, זה כאילו קוראים אותך. כן. ורצים לך הפלשבקים האלה של כל האנשים, איפה ראית את מה אתה מכיר, מה היה, החיוך, המדס, כן, זה, עכשיו זה לא שלא חווינו לפני זה. אבל זה לא היה... או, כזה זה עוצמה. לא היה, זה כאילו פה, זה, איך אני קורא לזה? זה לא בריבוע, זה בעצרת. כן. זה, אתה לא מספיק באמת להכיל, וגם המעבר נורא מהר. אתה מירים אותך ב4:30 בבוקר, וב1 אתה קובר את יוסי קורקין, זיכרונו לברכה, שאצלי, 14 שנים האחרונות היו שזורות ביחד איתו. כן. עשינו ביחד חלק של קורס קצינים, היינו באותה יחידה, הוא היה מפקד שלי, החלפתי אותו בבית ספר, היינו ממש ביחד ברמה יומיומית. קשוח. כן. טוב, וואו, זה סיפור, האמת סיפור מטורף, זה, אתה יודע, יש כמה רגעים כאלה מונומנטליים בהיסטוריה של היחידה, ואין ספק שזה אחד מהם, הוא אמנם אירוע שלילי, אבל אתה יודע, קלאסי שממשבר יש צמיחה, ואני חושב שהיחידה גם צמחה, קטונתי, כן, אבל צמחה והשתפרה ולמדה המון. אז זהו, בוא נלך, בוא נרוץ קדימה רגע, כזה, אולי, לא, מה שאתה בוחר כזה על הקריירה, על הקריירה העסקית שלך, וקצת על, בעצם אולי גם תחבר את זה למה מוביל אותך בסוף לעבור עכשיו בשנה האחרונה, לפעילות הציבורית, הפעילות החברתית, אתה לובש פה חולצה של החמ"ל האזרחי, אולי תעשה לנו גם קצת סדר במושגים, כי אני גם התבלבלתי. שאלת שאלה, כאילו שאלה לשעתיים, אז אני אנסה בסדר, רגע תנסה. ללכת על איזה פלואו. כן. כשהשתחררתי, בעצם הבנתי שאני מחפש תפקידי ניהול, חשבתי שבקונוטציה... באיזה גיל השתחררת רק, סליחה? 33. אוקיי. כן, השתחררתי בגיל 33, הילדה הראשונה והיחידה שלי נולדה... נולדה 3 ימים לפני שהשתחררתי. והתחלתי, דבר ראשון, 4 חודשים נשארתי בבית, כאילו, באמת כדי להתחיל לראות את הפלא הזה גדל. והתחלתי לחפש, הייתי גם בתחושה, הייתי כבר אחרי תואר ראשון. כשידעתי שאני משתחרר, הייתי כבר באמצע התואר השני. ואמרתי, תקשיב, סגן אלוף מהשייטת, ניקח רגע את הטוב של אסון השייטת, הקרנה של היחידה היה ידוע, אמרתי, אני מוצא עבודה בטיק טק, ואז הבנתי שהעולם העסקי לא מחכה לאף אחד. כן. ופתאום אתה מתמודד, אתה אמנם בן 33, עם סוג של ניסיון, נקרא לזה ניהולי מנהיגותי, אבל יש לך חבר'ה בני 33, לפעמים יותר צעירים ממך, שכבר עושים איזה מסע בעולם העסקי כבר 10 שנים, כן. והם מבינים את עולם העסקים הרבה יותר טוב ממך. בסוף, לשמחתי, דרך אשתי, הגעתי למי שהיה מנכ״ל חברת המחירות והלוגיסטיקה באלית. היה לנו כימיה מצוינת, והם בדיוק הקימו פעם ראשונה מה שנקרא מחסן שמנוהל פעם ראשונה מחשובי. לא מנהלים אותו בניירות, יאללה. ניסו להקים אותו בהגעה המקצועית, זה נקרא WMS, the Warehouse Management System, הראשון בארץ בעולם הקמעונאות. הקימו את המחסן, קטסטרופה, וגיורא שאז המנכ״ל אמר, צריך פה אווירה כנראה צבאית כדי לדאוג שזה יעבוד,
היה לנו כימיה מצוינת, וסיכמתי איתו שאם נצליח לסדר את זה, אז אני, הוא ידאג שאני עושה הכשרה ועובר למחירות, וכך היה, התחלתי באליט באוגוסט 98, שנה של עבודה מאוד קשה, המחסן עבר להיות כאילו מדהים, ובאמת הוכיח את כל היעילות, את כל היעילות בתוצאות הפיננסיות בעצם של החברה, ובינואר 2000 עברתי לעולם המחירות, עשיתי איזה סוג של אונבורדינג שישה חודשים, והתחלתי לצמוח בעולם המחירות. בשנת 2003 שטראוס קונה את אליט, ומתחיל תהליך גם של מיזוג, ואני בצוות שמנהל את המיזוג בין חברות המחירות. זהו, ובתפקיד האחרון ניהלתי בעצם את כל מה שנקרא מחירות אליט בתוך הקונצרן שנקרא שטראוס. התמודדתי על תפקיד של אחד המנכ"לים באחת החברות, לא זכיתי לצערי, והחלטתי שזה הזמן, שזה הזמן להתחיל להתקדם. לשמחתי באותו זמן קיבלתי הצעה ממשפחה יהודית לבנונית מאוד עשירה, שקנתה עסק מישראלי בדרום אפריקה, לבוא לקחת את העסק. בדרום אפריקה? בדרום אפריקה, בדרום אפריקה. נסעתי לדרום אפריקה. כל המשפחה כאילו? נסעתי קודם לבד. לבד קודם, אוקיי. נסעתי לבד, ראיתי שזה מדהים, מאוד מאוד התאהבתי. אני חייב להגיד, היה לי חיבור מהיר מאוד לדרום אפריקה, למרות כל מה שאומרים. כן. זהו, והייתי שם השבוע, אמרתי לאשתי, שגם רצתה קצת שקט, כן. קצת שינוי אווירה. זהו, ועברנו לדרום אפריקה, זה היה פברואר, אני בסוף מרץ, אחרי שחתמנו על כל הדברים, עברתי לשם. ורד וליאור נשארו פה עד סוף שנת הלימודים, ואז הייתה גם מלחמת לבנון השנייה ב-2006, הם כן. חוו אותה פה ואני שמה, וואלה. זה היה מאתגר. כן. וזהו, ובאוגוסט 2006 הם הצטרפו אליי, והיינו שמה בסך הכל 11 שנים, חזרנו בינואר 2017, כדי שליאור תתגייס לצבא. וזה השנים הטובות כביכול של דרום אפריקה, נכון? היא התחילה את ההידרדרות. התחילה ההידרדרות מהיום שנלסון מנדלה האמיתית הפסיק להיות הנשיא. אז הוא כבר היה כבר בשלבי הידרדרות, אבל חוויה ברמה, בכל רובד, אחד של מי אני. הדרך שבה אני מנהל והדרך שבה היום אני מוביל מאוד השתנתה בעקבות החוויות בדרום אפריקה. היה לי את הפריבילגיה והזכות להקים שם כמעט פעילות מאפס לדיפלומט, ולמעשה זה היה חוויה מדהימה. אני התחלתי להקים שם מרמה של, אני יודע, מחזור של נגיד $500,000 בחודש עם 20 אנשים, והעברתי את החברה למנכ״ל הבא בינואר 2017 עם 1,000 עובדים. וואו. ומחזור בלי לנקוב, דיפלומט חברה היום כבר ציבורית אפשר כן. להגיד, של מעל $200,000,000. וואו. חוויה מדהימה, למדתי הרבה צניעות, למדתי שיש יותר מ-50 דרכים לעשות דברים. למדתי שמחויבות זה משהו שמאוד קשור לתרבות. כן. ואנשים בגדול מחויבים. התרגום שלהם של מחויבות הוא שונה בין תרבויות. ובעיקר למדתי שלהוביל זה אחריות שלך. כן. ושמי שכל היום נותן לך באמת את הזכות הזו, זה אנשים שאתה מוביל. כן. כל יום בבוקר אמיתי צריכים לבחור בך מחדש. ככל שאתה
פועל יותר נכון, מבין יותר נכון, אתה מקבל מהם הרבה יותר גיבוי, וזה סוג של מערכת יחסים שצריך לנהל אותה כל הזמן, סיטואציות משתנות, ואתה צריך להתאים את עצמך. לתרגם, וזה לא להתאים את עצמך, אתה צריך בעצם להתאים את הארגון למה שהשתנה, ואתה עושה את זה בערך, בעצם דרך האנשים, ולכן בכל סיטואציה יש דברים אחרים שפועלים אליהם. אז אני אומר, אתה מתחיל להבין שאתה סוג של זה שצריך, אתה אחראי על זה שהכל יתחבר, אתה אחראי באמת לתקשר את המציאות כמו שהיא, אתה אחראי למתוח כדי להגיע לפתרונות, אבל אתה במקום אחר, אתה לא במקום של לקחת, למצוא את הפתרון ולהטמיע, אתה יותר בקטע של לכוון ולדייק ולשאול, וזה קשה. כן. זה קשה, כי אנחנו אנשים של עשייה. זהו, אז אנחנו באמת חוזרים לפה בינואר 2017, אני ממשיך לעבוד בדיפלומט, מנהם את כל הפעילות הגלובלית, זוכר כן. גם להיות שותף בהקמה של דיפלומט ניו זילנד. דיפלומט, רק למי שלא יודע, זה אחת מקבוצות היבוא והפצה של מזון ועוד... מזון ומוצרי צריכה... כן, אחת מהגדולות בארץ, נכון? הכי גדולה. הכי גדולה בעצם, נכון? אז לנהל את כל תחום המחירות זה חתיכת תפקיד, כאילו, חתיכת אירוע. זהו, אני בדיפלומט עד אמצע 2019... זהו, אז בגלל אירוע משפחתי, אבא שלי חולה במחלה סופנית, ואנחנו מחליטים לעשות הוספיס בית, אנחנו וואלה. כל האחים מתמקדים בזה, אני עוזב את דיפלומט, וזהו, במשך 8 חודשים אנחנו עושים הוספיס בית, ואחרי זה אני מחליט שלא חוזר יותר לעולם של ארגונים גדולים, ובזמן הזה אני גם עושה קצת ייעוצים, ומקים עם עוד 2 אנשים, אישה ואיש, סטארט-אפ בעולם הפודטק, בעולם התמרים. ממנכל אותו במשך 1.5 שנים, נפגש עם עוד איזה חבר שיש לו רעיון לסטארט-אפ אחר, משחרר את הסטארט-אפ ההוא ומביא מנכלית, ומקים איתו את הסטארט-אפ השני. שזה משהו של הגנת גבולות, נכון? נכון, של רובוט להגנת גבולות. הסתכלתי על זה, זה נראה מטורף, וואלה, זה נראה גאוני. אמרתי, בוא נראה איך חשבו את זה עד עכשיו. אז זה גם בתהליך, טפו-טפו לשמחתי, 2 הסטארט-אפים עוד עם ראש מעל המים. מה, גייסתם או שאתם הבאתם כסף כאילו... בסטארט-אפ הביטחוני גייסנו אנג'לים. אה, מדהים. גם אני חלק מהאנג'לים. כן, זה מראה על מחויבות. בתמרים יש כבר משקיע ראשון, שעושה את הסיבוב הראשון, אני מקווה שאנחנו בדרך למוצר, אז יהיה סיבוב שני. אז יש לך כאילו שתי חברות, חברה אחת שאתה ממנכ"ל? אני כבר לא ממנכ"ל. אתה כבר לא, לא, בסטארט-אפ הביטחוני. לא, אוקיי. אז תכף ספר, כי אז נתחבר, אני בעצם... בדיוק. בעצם בינואר 23 מתחיל התהליך שכולם יגידו... הפיכה משפטית, הפיכה משטרית. רפורמה. רפורמה. אני חושב שההגדרה פחות משנה. כן. אני מהר מאוד מבין את המשמעות. איך, כאילו אני לא סופר, לא יודע, מעורב, או אין לי איזה רקע משפטי, אבל איך נופל לך הסימון שמדובר פה באירוע שהוא אחר, שזה לא איזה כמה תיקונים בחוק, ויש פה באמת... ניסיון לשנות את האופי של מדינת ישראל? אחד, אני חושב ש... אני זוכר כל כך בבהירות את הנאום של יריב לוין. כן. שבא מתוך... הבנת שזה לא רציונלי, זה אמוציונלי עכשיו, כאילו להראות לכולם... שזהו, זה, מישהו השתלט על המדינה, יש לו אג'נדה, הוא מתכוון לעשות, ואני אומר, רגע, שנייה, אמיתית,
לא שאלו אותנו, אין תהליך, כן. תהליך שנעשה במשותף, האם מישהו חושב שהמערכת המשפטית לא צריכה להתקדם ככל שהמדינה מתקדמת, חד משמעית צריכה להתקדם. Mm-hmm. אבל הדרך מצביעה על משהו שכולנו כבר הרגשנו הרבה מאוד זמן, יש פה, כל אחד יגדיר את זה, שני שבטים, שלושה שבטים, ואתה פתאום מתחיל להרגיש התחושה האמיתית זה שמישהו משתלט על המדינה. זה לא קשור לאם זה מהפכה משפטית. מישהו מתחיל... עכשיו אני אשחק פה רגע את הדבל זה אדבוקט, כאילו הם הממשלה, יש להם רוב, תיאורטית, הם יכולים להעביר כל חוק שהם רוצים בכנסת, אם יש להם מספיק אצבעות, אז למה אתה מרגיש שאת צריך לעורר תנועה אזרחית כל כך משמעותית, שגם, אתה יודע, הובילה לאיזשהו כיתוב חזק יותר, תכף נדבר אם המחאה הייתה אפקטיבית או לא, אבל כלומר, עוררתם פה, אני לא יודע אם זה אתה באופן ישיר, אחים לנשק וזה, עוררתם תנועה מאוד מאוד משמעותית של מחאה, על מהלך שיגידו מתנגדים הוא דמוקרטי. הנה, יש ממשלה, אנחנו מעבירים חוק. באמת. אחד, ההגדרה, אתה יודע, אתה מתאר כאילו סוג של שיח שהוא מאוד אמיתי. אנחנו דמוקרטיה בסוף, כן? על זה אין דיון. גם בדמוקרטיה יש דרך. אחד מהדברים האמיתיים בדמוקרטיה שלא כמו דיקטטורה זה ש... יש תהליכים שנעשים דרך הליך של שיח, של להביא לכנסת לנהל דיונים באמת ארוכים, אבל זה סימפטום, הדבר הזה הוא סימפטום של ה-15 שנים האחרונות, הוא כמעט ה-last mile של מה שקרה ב-15 שנים האחרונות, וחלק מהצעקה הזו, היא צעקה שיש בה הרבה נקיפות מצפון וחרטה, על זה שלא היית מעורב עד עכשיו. Okay, וזה לא יכול להיות יותר. ואז אתה מבין, okay, שהדרך היא באמת, היחידה שנשאר לך בדמוקרטיה זה מחאה. Okay. האם אני מסכים למחאה אלימה? התשובה לא. האם אני חושב שהמחאה היא זו שעצרה או עקבה, תכף דבר, את ההפיכה. כן, את הרפורמה, חד משמעית, כן. כן. האם אני חושב שזה הפתרון? התשובה לא, הפתרון חייב לעשות בהידברות, וכן, כל המערכות שנמצאות צריכות להתקדם ולהיות סוג של ייצוג של המצב היום. כן. ולא משהו, לא משהו היסטורי, אבל בין, כאילו בין זה שהבחירות היו דמוקרטיות ויש רוב לימין על מלא מלא, אוקיי, לבין זה שעכשיו קופים תהליכים שהם מהותיים, מהותיים, משמעותיים, כן. זה לא, זה אפילו, אני אעשה את זה בקצנה, זה לא להעביר 14 מיליארד כספים קואליציוניים, אוקיי? זה כן. לשנות את המהות כן. של המדינה. אז זהו, אז אני התחברתי, אני הייתי מחובר לאחים לנשק, צריך להגיד, רק דרך מה שנקרא שייטים לדמוקרטיה, כן. הרבה יותר דרך יוני. וזהו, הייתי פעיל בהפגנות, זאת אומרת, הייתי במינון של בין 2-3 הפגנות בשבוע. וואו. אחת תמיד בקפלן, ועוד אחת על יד הבית, או דברים... או גלנט. אחרים שהיה צריך, נכון, או גלנט. אבל לא הייתי חלק מהמיליה המצומצם של... של אייל נווה וכל החבר'ה. של אייל נווה וזה, לא פגשתי, כן. לא פגשתי את אייל נווה עוד אחר כך חודשים קדימה. וכשהתחיל השביעי באוקטובר, והבנתי שלוקחים את כל... רגע, שנייה לפני השביעי באוקטובר, יש, כאילו, מדברים תמיד על השיח של השישי באוקטובר, ואיך חזרנו לשיח של השישי באוקטובר,
היה פה כאילו באמת כיתוב, וכאילו היה רע, היה קשה, והיה באמת, אני לא זוכר, אני אין כל כך הרבה מיילג' במדינה, אבל לא זוכר תקופה שהיא כל כך ממש קרוב למלחמת שבטים. האם אתה מסכים באיזשהו אופן עם הטענה, ואני לא אומר שזאת הטענה שאני מאמין בה, אני פשוט מעלה אותה פה, שהכיתוב הזה הראה לאויבים שלנו שזה הרגע הנכון? אני חושב שזה לא התרגום של האויבים. אני חושב, אגב, שאם הם היו חכמים, הם גם לא היו עושים את השביעי באוקטובר, היה אולי יותר גרוע. כן, אומר, היו נותנים לנו לא להתקורר. גרוע, אני אומר לא גרוע, כי אני חושב שהשביעי באוקטובר הוא אפילו לא פצע, הוא מין בור שחור שאי אפשר לסגור אותו. כן. זה לא איזה דיון. אבל אני חושב שהתהליך שקדם לו הוא תהליך של שסע. אתה שואל אותי האם המחאה הרחיבה את השסע? התשובה היא חד משמעית, כן. אני חושב שהשוק הזה של השביעי רגע החזיר אותנו חזרה לתוך סדר עדיפויות הנכונים, ומישהו עשה פה עבודה טובה הרבה מאוד שנים. כן. הוא דאג כאילו כל הזמן להראות את הפער, כן. ולא לדבר על המחנה המשותף. כן. כשאתה מסתכל היום פתאום, בכלל לא חשוב אם אתה תגדיר שהמחנה המשותף הוא 60%, ואני חושב שהוא 70%, הבסיס שעליו כולם יושבים היום הוא המחנה המשותף, כולם הבינו שצריך לחזור עליו. כן. זה אחד. השני, גם בתקופת המחאה אני חשבתי שההידברות וההבנה הן צריכות לעשות במקביל, לכן הצטרפתי לצוותים שעושים שיחות קרבה. לא יכול להגיד שמכולם יצאתי מעודד, כן. אבל פתאום הרגשתי שיש איזשהו דיאלוג. אני חושב שגם בתוך הדיאלוג הזה עדיין אנשים לא הפנימו, אוקיי, בסדרי עדיפויות, שהעם והמדינה קודמים לכל אג'נדה, לכל אג'נדה אחרת. אני חושב שהשביעי באוקטובר החזיר אותנו לבייס וואן, כמו שהתבלבלת בניווט בצורה קיצונית, ואתה אומר, רגע, תחזור למקום הראשון, הוא האחרון שאתה יודע במדויק, באמת איפה אתה, ואני חושב שזה החזיר אותנו לשם. ואני בעיקר חושב שלנתח את העבר זה משהו שלא צריך להתמקד בו עכשיו. כן. צריך להתמקד באיך בונים את העתיד. אז ובשביל זה אני אומר, הבנתי, אוקיי, שבשביל להתמקד בעתיד צריך לעבור חזרה לעשייה, וגם אני הייתי חלק מאנשים או מקדר מאוד רחב של אנשים שמזלם שפר, אגב. כן. כלכלית הם יכלו לזוז קדימה. חזרתי לארץ, אף אחד לא יכול להגיד לי שאני לא ציוני, הייתי זה. אז כן. אני אומר, אני ציוני, אבל אני ציוני גם שחלק מהמדדים שלו להצלחה שלו היה בבנק, ולא היה מחובר תמיד לזה שהוא כן. והמדינה הם באלימה, הוא באמת חי במקום שבאמת הוא רוצה שהצאצאים שלו ימשיכו לחיות, הייתי פחות כן. מעורב, על זה אני חושב שהמסר הכי גדול שלי קודם לעצמי, וזה הלמידה שלי, זה קודם רגע להסתכל על עצמי ולהגיד, תקשיב, היית אמור להיות מעורב כן. יותר. אפשר להגיד שכאילו ב-20 שנה האחרונות, נגיד 15 שנה האחרונות, כאילו השמאל, מרכז הישראלי, לא משנה לחלק את זה למחנות, אבל חלק מסוים באוכלוסייה, מה שנקרא, עשה לביתו, התמקד בהישגים שלו, בעוד הימין, האידיאולוגי והקיצוני, ממש, הם כאילו הערכים היו בלב ליבת העשייה שלהם, ואנחנו כזה קצת ישנו על האף. גם הערכים, אבל גם בפועל. זאת אומרת, הם דאגו דרך המכינות הצבאיות להכניס אנשים לצבא. כן. הם לא התביישו ללכת למגזר הציבורי. הם לא התביישו ללכת לפוליטיקה. השמאל השאיר אנשים, לא את ה, נקרא לזה,
האנשים הכי טובים באמת הלכו לפוליטיקה או לעשייה הציבורית, אפשר לראות את זה. זה מאוד בולט אגב במגזר הציבורי. זה לא שאני חושב שאין פקידים מוכשרים, אבל אני חושב שמעליהם יש בחלק מהמקומות מנכלים של חברות שהם בסוף מינויים פוליטיים. כן. וזה אומר שהעשייה היא עשייה לא תאורה. לא באמת למטרות של השמם צריך לפעול. והלכה למעשה גם פגשתם וקום מאוד מאוד גדול, והמון מסגרות לאחר השביעי לעשירי. אמת, אמת. כמו שפגשנו גם, אגב, צריך לשים את הכל בפרספקטיבה. פגשנו משרדי ממשלה עובדים, משרד הבריאות, משרד הרווחה, אני אומר, לדוגמה, משהו שצריך להכיר בו, איפה שהיה השרים של ש"ס, המערכת עובדת, החבר'ה האלה יודעים, הם יודעים לדאוג, יודעים להבין את רוח האזרחים, ולפעול על מנת לתת להם, לתת להם באמת שירות. אבל אני חושב בעיקר שצריך להבין איך הולכים מפה קדימה. כן, מעולה. זה כמו להגיד, צריך לתחקר את השביעי באוקטובר, זה ברור לנו שזה מחדל, כן. את זה אי אפשר, זה מחדל, כנראה הרבה יותר, אין מילה כנראה שמתארת את זה. כן. אוקיי? בכל זאת, צריך לזכור, בסוף יצאנו מזה, מי שאחראי צריך לשלם מחירים, אבל אנחנו צריכים בעיקר לעסוק באיך אנחנו מייצרים פה עתיד טוב במדינת ישראל, עם כל הטוב שיש פה. זאת אומרת, כולם נפעמים פתאום מהחברה האזרחית. אני אומר, חבר'ה, זה אותם אנשים, הם היו פה קודם, מה? לא להתבלבל, הם לא שינו שום דבר. כן. משהו במדינה גרם לחלקם להיות פחות פעילים. זה לא הגיוני. כן. זה פשוט לא יכול להיות ככה. צריך לחזור אחורה, לחשב מסלולים. אני גם לא מצפה שכולם יעזבו את העשייה היומיומית שלהם וישנו את אורחות חייהם. אני כן חושב שאנחנו, אגב, בין אם אנחנו הורים לילדים ולנוער, אנחנו צריכים לחנך אותם, שהעשייה הציבורית, הנתינה, הפוליטיקה, זה לא דברים רעים. כן. זה טוב להיות שם, זה חשוב להיות שם. זה גם נורא מצחיק, כי בסוף כל ילד אצלנו בן 18, עוזב הכל, הולך לצבא. נכון. הוא גומר את הצבא, הוא חוזר לעצמו. נכון. אתה אומר, רגע, אבל לימדנו אותם לתת, כאילו זה ב-DNA שלהם, כאילו. כן. הם אפילו לא חושבים שזה לתת, הם חושבים שזה הגיוני. כן. אבל כשזה נגמר, אוקיי, כאילו מחבים את הרוח הזו, ואין מספיק אנשים שהולכים לפוליטיקה ולעשייה הציבורית, ואנחנו מפסידים אנשים טובים. אני חושב גם שאם אנחנו מסתכלים על הפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, אני לפחות כמעט ולא רואה שם דוגמה אישית ומודלים לחיקוי, ואנשים שאני מסתכל עליהם ואומר, וואו, כאילו, אתה יודע, אני לא יודע אם אפילו בפוליטיקה העולמית, אני לא מספיק מבין בפוליטיקה העולמית, אבל אין שם, אתה יודע, אין שם אנשים כזה, אתה יודע, פה ושם יש הבלחות של איזה אחד במפלגה שבן אדם שאתה הזה, וגם כשהוא נכנס פנימה הוא מתקלקל. אז מסתכל בן אדם כמוך, או כמו חבר'ה, לא יודע מה, שמובילים את אחים לנשק, או לא יודע, שקמה ברסלר, whatever, ויכול להיות שהוא בעצמו אפילו, אתה בעצמך פוחד להיכנס לפוליטיקה, כי אתה יודע שתתקלקל שם. פוחד זה לא, אני אומר עוד פעם, אני לא פוליטיקאי. מפקד שלי היה אומר, אל תגיד פוחד, תגיד חושש. פחד זה כלי מצוין. כן. הם יודעים איך להתמודד איתו, הוא בסך הכל נורת הזרה, לא צריך לחשוש מהפחד. כן. אבל אני אומר עוד פעם, אני פחות פוליטיקאי. אבל כן יש לי יכולות שמאוד יכולות לעזור במגזר הציבורי. כן. אני אומר, אוקיי, אז אני מוכן להיות מנכ״ל של משרד או של חברה ציבורי, כי אני חושב שזה מה שנכון לעשות, אבל לא הצלחנו באמת ליצור פה איזשהו מנוע, אוקיי, במגזר הציבורי ובפוליטיקה, והפוליטיקה עברה להיות של עסקנים, לא של אנשים באמיתית שמנסים להשפיע על איך המדינה נראית, אלא מנסים לעשות טוב
למגזר שממנו הם באים, או למפלגה שהם באים. כן. בסוף, נבחרי הציבור צריכים לדאוג לציבור, זה בכלל לא חשוב. הם שכחו את זה, נראה לי. אנחנו אפילו שכחנו את השם. הם לא פוליטיקאים, הם נבחרי ציבור. נכון. פוליטיקאים, יש המון פוליטיקאים. מי שנבחר לכנסת כנבחר ציבור, אמור לשרת את כל העם. בתוך המסגרת הזו, זה נכון, כשאנחנו מדברים על נושא של ביטחון או כלכלה, אוקיי, יש בהם הבדלים וניואנסים, אבל במהות הם נועדו לשרת את הציבור, לחוקק חוקים, לבדוק שהדברים עובדים, והם התבלבלו. הפוליטיקאים משרתים אפילו היום חלקם לא את המפלגות שלהם, את עצמם. כן. וזה אסון. זה נראה שכמו שפשוט מנגנון התמריצים והעונשים פשוט שבור, ואז אין להם שום אינטרס לשרת את הציבור, כי סתם אני אומר, בבחירות האחרונות, ביבי, כל בחירות הביא 30 מנדטים, אז כאילו זה לא זה. כן, אבל אתה מצפה, אני חושב שאתה מזקק את זה לזה שהיה עכשיו אירוע חירום, ובוא נלך בבקשה ונבדוק בנבחרי הציבור כמה מהם היו כל שבוע באתרי המפונים. כן. זה היה תפקידם אגב. בסוף הם הרשות המחוקקת, הם איזה סוג של בקרה על הרשות המבצעת. כן. הם היו צריכים להיות בשטח, להבין באמת שיש פערים ולחזור חזרה ולתבוע מהרשות המבצעת שתשפר את התנהגותה או לחוקק אגב חוקים. אוקיי, שיכפו את זה. כן. בפועל, כמות האנשים שאני פגשתי אגב, של הכנסת, שירדו באמת לאתרי המפונים, היא גם קטנה, היא גם הייתה ספורדית, זה לא היה מנוהל. עכשיו, אני, אם הייתי היום יושב ראש הכנסת, הייתי פעם בשבוע, מארגן נסיעות לכל האתרים, לומד, מקשיב, חוזר עם תובנות וגם מוציא אותם החוצה, אני חושב שזה המחויבות שאתה מצפה שיהיה למי שנמצא במקום הזה, וזה איננו, ולשם אגב, לשם נכנסה החברה האזרחית, כן. שהיא נכנסה לשם, וזה גם כן, נכנסה עם אג'נדה, לא עניין אותה אם זה לפי הרגולציה או לא לפי הרגולציה, היא אמרה, יש מפונים, הם צריכים עזרה, אין בעיה, אנחנו נקנה. כן, גם לא אכפת לך ימין, שמאל, חרדים, נכון, חילונים. נכון. אז אני חושב שכאילו זה בדיוק ניהלנו גם שיחה בדרך לפה, כל מה שנקרא החברה האזרחית היא אמורה להיות זו שמאפשרת את הקצפת והדובדבן בתוך החיים של מדינה. כן. את האקסטרה הזה שמלטש. ברור. בפועל אנחנו מתעסקים, החברה האזרחית מתעסקת ביסודות, אוקיי. Okay. דברים שהמדינה הייתה צריכה לספק. כמו לחלץ, אני אומר, אם בשבוע הראשון אחים לנשק חילצו מסדרות ומאופקים תחת אש אנשים, yeah. זה בוודאי לא היה תפקיד שלהם. כמובן. בפועל, הם אלה שעשו את זה. אם הם בחודש הראשון סיפקו 500,000 מנות למפונים או חיילים, אם הם רכשו ציוד לצבא, אמנם בתיאום עם משרד הביטחון. כמובן. ואני אומר, משהו אומר שהמערכת לא עובדת, שמה, זה לא עובדת זה כמו שצריך. זה מאוד מתסכל, כי אתה יודע, יודע כל בן אדם, שכיר או עצמאי, כמה כסף וכמה כמה כסף לוקחים ממך, נכון. כאילו, והכסף הזה הולך לקופת המדינה, ואתה לא מרגיש שהוא חוזר אליך, כאילו, נכון. אתה לא מרגיש שהקצאת המשאבים היא פרית. באמת. וזה גם, אולי עכשיו כזה, בוא, כי אנחנו כבר כזה שעה 10, אני רוצה שנתחיל לסגור. קדימה. בוא תיתן רגע קדימה, מה החמל האזרחי, אחים לנשק, איך? אז בשורה, אני בצורה הכי פשוטה, איך אתם הולכים לשנות את המדינה בחמש, עשר שנים הקרובות? אז אני אתחיל בזה שצריך להיות צנועים. אנחנו לא משנים, אנחנו חלק משפרים. לא, אני אומר, אנחנו חלק מתהליך שכל המדינה צריכה לעשות כדי להגיע למדינת ישראל שראויה לעם שחי בה. כן. וזה זה באופן מלוכד, אנחנו אומרים ביחד ואחדות, אני אומר, רגע חברים, אנחנו לא מחפשים אחדות, אנחנו כן רוצים פלורליזם. אנחנו רוצים שנהיה מלוכדים, מלוכדים, ושכל היום נטפח את המחנה המשותף שלנו, ואם נטפח את המחנה המשותף, נוכל גם לעשות שיחות יותר מורכבות על הפערים בינינו. במדינת ישראל זה מאוד חד, כי השיח שלך ימין ושמאל אצלנו, זה היה פעם ביטחון. אם אתה מסתכל אחרי השביעי באוקטובר, כולם הלכו ימינה. נכון. מצד שני, אם אתה מסתכל רגע כלכלית, כולם רוצים מדינה
קפיטליסטית סוציאליסטית. כאילו משהו חדש, כי אנחנו כן רוצים את הזכויות שנותנים לנו, זה נותן לנו ביטחון, והיה עכשיו במצבים כאלה, שכן אנשים מצליחים להחזיק ראש מעל המים, לא חשוב אם המדינה שילמה את הכל, או זה היה בירוקרטי, אבל בסוף היא עוזרת לתושבים שלה לעבור תקופות קשות, לא כמו בארצות הברית, אירוע כזה בארצות הברית, המדינה אומרת לכולם, חבר'ה, תסתדרו. זה נכון שכשיש קורונה, אז היא עושה פימפום מאוד גדול, אבל בבסיס זה לא אותו דבר, כן. אז אנחנו רוצים את הגם וגם, וגם וגם, זה תמיד דיאלוג. כן. קדימה, אחד אני חושב שיש פה דבר מאוד חשוב שצריך להיכנס אליו, הזהות. שיח הזהות חייב להתקדם. מה, בלי, מי אנחנו? מי אנחנו? בלי הקטע הזה של הזהות, אנחנו רק דוחים רגע... אנחנו דוחים בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד שלוש, ונקבל את זה בפנים. עכשיו, אני כן חושב שאנחנו יכולים למצוא את הזהות. אני בעניין הזה חסיד של עמי איילון. אני חושב שיש לו איזו תפיסת עולם מאוד מעמיקה ונכונה, ואומר, תקשיבו, אנחנו התחלנו בבראשית, כאילו, אסור לשכוח את זה. והיהדות לאורך השנים הייתה דת מאוד דמוקרטית. אוקיי? רק בישראל בעצם יצרנו איזה משהו של יהודים אורתודוקסים לא עובדים. כן. בעולם האחר הם היו חייבים לעבוד, אחרת הקהילה לא הייתה קיימת. כן, והלכה למעשה נכון. הם עובדים גם במקומות אחרים. כן. אמת. אז אני אומר, צריך לפתור את בעיית הזהות ולהגדיר אותה, והזהות הזו חייבת לכלול איך בתוך המדינה הזו גם מיעוטים אחרים, שכשמסתכלים על הפעולות שלהם החל מהשביעי באוקטובר, מבינים אגב שהם רוצים להיות פה. כן. הם אז הסבירו את זה ב... בעשייה או באי עשייה שלהם בעצם, שבאמת חשוב להם להיות פה, זה בין אם זה החברה הבדואית בדרום, לבין אם זה הערבים הישראלים. אז אחד צריך לפתור את עניין הזהות. השני, זה צריך לפתח פה דור חדש של מנהיגים, שילך כן לפוליטיקה ולמגזר הציבורי, אני חושב שזה הכלי הכי חזק שלנו, להבטיח את העתיד, בא משתי מקומות. הראשון, הוא החינוך בבתי ספר, אין ספק שצריך לשפר את איכות ההוראה, את איך שלומדים, זה אמור להיות, אני אקרא לזה חינוך פלורליסטי, צריך לחשוף לכולם את המציאות כמו שהיא, ולאפשר להם בחירה תוך כדי זה שהם מבינים את כל הקשת שפרוסה בפניהם, והשני הוא להתחיל לייצר את המנהיגות של הדורות הבאים. אם לא נצליח לעשות את שני הדברים האלה, לא נצליח לפתור את הבעיה. זה לא חשוב כמה זמן ירד יחליט עכשיו שהוא יהיה עובד ציבור, כן. העתיד הוא לא שלי. אני היום כבר מודע לזה שאני יכול לטפל בתשתיות שיאפשרו עתיד טוב יותר, אבל באמת העתיד הוא על זה שנצליח לבנות דור מנהיגות חדש, שכן ייכנס לפוליטיקה, כן ייכנס למגזר הציבורי, כן ייכנס לחינוך, כן יהיה בעולם העסקי. ובו בזמן לשפר את מערכת החינוך, אוקיי, שתדע לייצר באמת אנשים. עכשיו, אני רוצה חשיבה עצמאית. אני לא מצפה, אגב, שיהיו שמאל או ימין. אני חושב שצריך להקנות יותר כלים ויכולות קוגניטיביות, מתמטיות, אבל בעיקר חשיבה חופשית. כן. וצריך את שניהם לחבר, ושם צריכים להיות המאמצים. אם הנגב ישתקם, הוא ישתקם רק אם יהיה בו הנהגה חדשה, צעירה שתדע לקחת אותו קדימה, זה לא חשוב כמה כסף תשפוך. כן. כי זה נהפוך הוא, אם יהיו שם אנשים שלא יודעים להוציא לידי ביטוי, אתה רק תמשיך להנציח את המצב, את המצב הקיים. כן. ולכן אני חושב שזו העשייה, זה אחד, לדאוג שזה יקרה, שתיים, לשמש דוגמה, אוקיי, לזה שצריך לעשות עשייה. אני תמיד בשיח בבית, אני פחות אוהב היום לפגוש חברים שמתלוננים וזה, אני אומר להם, עזבו, בואו נעשה, בואו כן, לפחות חמש שנים, בואו נשקיע רגע בעשייה, נראה אם אנחנו יודעים בעזרת העשייה באמת, לשנות את המחוג, הרי אין היגיון לחיות במדינה כזו, אוקיי?
אם אתה לא מחובר בנימים, זה לא שוויץ. ממש, כל כך קשה פה. זה כל יום לבחור, זה כל יום לבחור מחדש. אז אני אומר, חייב להיות לנו טוב. נכון. עכשיו, זה לא אומר שלא קשה, אבל חייב להיות לנו טוב, ועל הטוב הזה אנחנו צריכים לעבוד. כן. שמע, בסוף, כאילו, בסוף זה... הפתרון, כאילו, הוא די פשוט, כאילו, בסך הכל... אתה יודע, צריך הקלאסי, המטאפורה הקלאסית, כנסו כולם מתחת לאלונקה, בואו שכל אחד, שכולנו נדחוף את האלונקה לכיוון אחד, ונעבוד כולנו קשה, זה לא כזה מסובך, פשוט יש פה המון קבוצות שמושכות לכיוונים שונים, וזה באמת אולי השיח שאמרת על מי אנחנו כאילו. אני חושב אגב שזה, אני לא בטוח שזה הרבה קבוצות, ואני בטוח אגב ש... בין אם זה התקשורת הרגילה, לבין אם המדיה החברתית, היא לא תורמת לנו. נכון. זאת אומרת, היא לוקחת את החריג, כן. ומעבירה אותו לאמצע, ואומרת, תקשיבו, אלה החיים. כן. אני אומר, אני, בגלל שיצא לי 4 חודשים, לחיות ביחד עם, אני אומר, חלק מאוד נכבד, ממי שחווה את הטראומה של השביעי באוקטובר, אם זה הסדרות, אם זה הקיבוצים, אני חושב שהדבר הטוב שגיליתי, אוקיי, זה שלהמון, המון אנשים רוצים שיהיה טוב. המון אנשים מבינים שהם צריכים לדאוג שיהיה טוב ומוכנים לעשייה. ואם בימים הראשונים אף אחד לא היה מוכן לנהל איתי דיאלוג, כי אני הייתי הבוגד, אני אומר, כשהלכתי משם, יש לי המון אנשים שאני יודע לדבר איתם, שזה לא שאין לנו פערים, אבל המשותף שלנו כל כך הרבה יותר רחב מזה, אוקיי, שצריך כל הזמן לזכור, צריך למצוא את הדרך איך, איך מתזכרים. זה כן מחייב משהו אחד, זה מחויבות. כולם צריכים להיות שותפים למחויבות לשנות. עכשיו, אצלי זה יכול להיות שאני עושה את זה פול טיים, אצל אחרים זה יום התנדבות בשבוע, אצל אחרים זה יום התנדבות בחודש, ואצל אחרים, אגב, יכול להיות שזה תרומה, ויכול להיות שזה איך, השיח שאתה מנהל עם, עם השכן שלך. אבל אנחנו כולנו חייבים להיות מחויבים לתוצאה, והתוצאה שלכולנו ברור, שאנחנו רוצים ישראל יותר טובה. עכשיו, הצעירים, אגב, הוכיחו לנו, אוקיי, שאפשר. אנחנו חיינו דור הטיק טוק, אנחנו עולם לא בגילאים שונים, אנחנו בגילאים מאוד שונים, אתה מסתכל, היה לנו הרבה תלונות על, על הדור הזה, בסוף שאתה מגיע לסוג של המבחן האמיתי, הדור הזה, הוא כמו הדור של החלוצים, כמו הדור של החלוצים, זה גורם לי לחשוב שאגב כולנו לאורך הדרך היינו חלוצים, ואם היינו במבחן, היינו מתנהלים נכון, כן. אנחנו כנראה עושים משהו מאוד מאוד נכון, שבפער של 75 שנה, כשאנחנו עומדים במבחן, ה-DNA שלנו, נכון. כמעט זה, שזה מדהים. כן. אילו, אם תסתכל טכנולוגית, בין לא היה, אז לא היה כמעט מכוניות, והיום אנחנו קוראים לזה מחשב לכל תינוק. כן. ועדיין ב-DNA הפנימי, נכון. יש כמעט זהות, עכשיו, זהות מלאה, עכשיו זה מאוד מעודד, זה אומר שכן, כן משהו בציונות, ביהדות, בערך הזה של ארץ ישראל, כן. בישראליות, הוא מאוד מאוד חזק אצל כולם, ולכן אני חושב שיש הרבה מה ללמוד מהם, ואני חושב שאצלהם באמת ההזדמנות להיכנס אחרי זה, להיות... אם אני אומר את זה, אם אנחנו יוצאים למסע אלונקות, כמו שאמרת, אז אני חושב שצריכים את החברה היותר בוגרים, שיהיו לפני האלונקה וידעו לאן הולכים, וכל הצעירים ברמות מסוימות, צריכים להיות אלה שנכנסים מתחת לאלונקה. מדהים, טוב, גם סיימנו במסע אלונקות, קלאסי, שייטת, היינו חייבים איזה אלונקה על הכתף, אני ממש ממש רוצה להודות לך, וכאילו העשייה שלכם היא באמת מעוררת השראה, תודה. היא כאילו, היא גם מעוררת השראה והיא גם מאוד אותי, כאילו, אני מדבר על עצמי, כאילו מביישת אותי שאני כאילו מרגיש שאני לא עושה מספיק, אבל בסדר, כל אחד נותן בה... אחד, אני חושב שהבושה הזו, הנקיפות מצפון, הם, כן. הם דבר טוב, אני רק אומר... כולם צריכים לתרגם אותם לעשייה בתוך הפרופורציות שלהם. כן. אז לחשוב, ואני אומר את זה,
אשתי תמיד ידעה שאני טוטלי. כן. אז אני אומר, אני, אין לי, אין לי, אני, בעניין הזה אני עיוור צבעים. אני חושב שלא צריך להתבייש בזה. כל אחד צריך להבין שאם הוא יעשה, ייקח חלק מהזמן שלו ויקדיש אותו לעשייה, אני אומר, אתה גולש? אז אני אומר, אחלה. אז תדאג להתחבר לחבל זוג או למשהו אחר, ולתת את ההתנדבות שלך פעם או פעמיים בחודש, וזה התרומה שלך, אלה החיים. נכון. ואני כן חושב שבעניין הזה צריך להניע יותר ויותר את ה... את, ה, את העשייה ופחות את הדיבורים. מדהים. אז שוב גם תודה על העשייה וגם על כל מה שעשיתם במהלך השנה האחרונה וכמובן מהשביעי לאוקטובר, ואני ממש מצפה ומתרגש לראות מה תעשו בהמשך. נראה שאנחנו לקראת זמנים קריטיים ומורכבים ובאמת אולי החשובים בהיסטוריה של המדינה, לא יודע, מלבד 48, אז אני בטוח שאתם מבינים גם את כובד האחריות שיש לכם על הכתפיים, ואתם מה שנקרא אנשי השעה. אם מישהו רוצה להתנדב ולקחת חלק, אז אני אשאיר בתיאור של הפרק לינקים לחמ"ל האזרחי, לכל הפעילויות, וכנראה שאנשים יבקשו את הטלפון שלך, אז אני גם אתן את הטלפון שלך, וזהו, אני ממש ממש מעריך את זה, תודה רבה. ואני אתן רק הודעה קטנה למאזינים, אם אתם אהבתם את הפרק וקיבלתם ערך, ובכלל, אני ממש ממש אשמח שתשתפו, תפיצו בקבוצות, תספרו לחבר או חברה, בן או בת הזוג, וזהו, תודה רבה לכולם. יאללה.